איתנו עכשיו חבר כנסת אלמוג כהן, עוצמה יהודית, שלום. שלום לך ולכל הצופים, יום. אז נציגי השב"כ במהלך דיון בכנסת מסתייגים מחוק גירוש משפחות מחבלים, ואנחנו מבינים שנציג השירות אמר שלא נכון לגרש בת זוג או בן של מחבל, אלא רק הורים, שהם, כך הוא אומר, הגורם המחנך. תשמע, יוני, קשה להתייחס למה שהצגת. אני בטח לא מתכוון להתייחס למה שדובר בתוך דיון חסוי בוועדת הכנסת. ביחד עם זאת, אני אומר שמהיכרותי את הטרור, כמי שלחם בו כל חייו, יודע לומר שלעיתים דווקא האחים, הילדים או אנשים נחשפים לכוונות לבצע פיגוע. ולשאלתך, האם זה נכון למקד את זה רק להורים? טעות נוראית, ואין לנו כוונה לאפשר את זה. ועוד דבר שאומרים בשבק זה שפעולת גירוש של משפחות עלולה לגרום לתסיסה. תשמע, יוני, אני שוב, אני לא יכול להתייחס לדיון חסוי, אבל אני כן יכול לומר לך דבר פשוט. האם יש אנישה שאינה גורמת לתסיסה? האם אנחנו צריכים לא לעשות משהו כדי שיהיה תסיסה? האם עד היום לא הייתה תסיסה? אם כך, אז למה פלג הצפוני הוצא מחוץ לחוק של התנועה האסלאמית? כי הם מתסיסים. ואם יש תסיסה, שהשב"כ יטפל, זה תפקידו. תפקידו הוא לא לומר לי מה עלול לגרום לתסיסה. תפקידו הוא לומר לי מודיעינית, הרתעתית, האם הדבר הזה יכול לגרום לסיכול. ואני אומר לך שכן, חד וחלק. חשוב להדגיש כמובן, כשמדברים על הכלי הזה של גירוש משפחות, זה לא אקט של ענישה, אלא הרתעה. אכן, הכלי הזה הוא ראשית כלי הרתעתי, כוונת המחוקק היא, כוונתי היא, שכאשר בן משפחה יבחין בבין משפחתו, המחבל שהולך לבצע פיגוע, הוא יסגירו לידי הרשויות. עכשיו חשוב לומר, לא באתי out of the blue. שירתתי כל חיי במערכת הביטחון, ולעיתים אף נתקלתי במקרים כאלה, אם אתם זוכרים, את תקופת ההריסות הבתים האגרסיבית, בשוב ואחים, קיבלנו לא מעט פניות מבני משפחה שאמרו, בין משפחתי הולך לבצע פיגוע. וכאשר זה קורה, אני עושה בעצם הקשה בנוגע לגירוש, וזה מה שאני עושה כרגע. ואני אומר את זה כי אני יודע ואני מכיר את הטרור, לחמתי בו שנים רבות, והכלי הזה הוא כלי אפקטיבי, הרתעתי, סיכולי מהמעלה הראשונה. בעניין אחר, אתה דורש היום ועדת חקירה פרלמנטרית לפרשת החשד לריגול. כן, אתה לחלוטין צודק, יוני, הוא לא חשוד, רק חשוב להדגיש שהוא נאשם. סעיף 3 בכתב האישום מדבר על ריגול חמור. אני טוען שהחקירה הזו מסריחה מהראש, כאשר כתב האישום עצמו לא מצוינים מעשים שהוא ביצע. אני טוען שיש פה ניסיון טיטו והסתרה של מידע, גם אם הוא מאוד מביך וקשה מאזרחי מדינת ישראל, שימוש בכלים חוקיים, בדרכים שהן דרכים לא קשרות, פגיעה אנושה בדמוקרטיה הישראלית, פגיעה אנושה בחופש, בזכות הציבור לדעת, ואין לי שום כוונה לוותר על האירוע הזה, ולכן תוקם ועדת חקירה פרלמנטרית. כן. אתה יודע, כשאומרים ריגול בתקופה הזו ויש חיסיון, אנשים יכולים לקחת את זה לסיפורי קונספירציה של שיתופי פעולה עם האויב מהדרגות הבחירות בצהל. מה תוכל באמת לספר לנו בכל זאת על הסיפור עצמו? אין שום בעיה. ראשית אני אומר, אין לי שום אינדיקציה שמדברת על שיתוף פעולה של אותו אדם עם האויב. לו הייתה, הייתי נוהג בדרכים אחרות לחלוטין. זה דבר ראשון. כך שאני לא מכיר נושא של בגידה, אני לא מכיר נושא של העברת מידע לאויב ושיתוף פעולה עם האויב. ביחד עם זה. לעתים, לשאוב מידע במקום כל כך רגיש כפי שהוא נמצא, וכאשר הציבור יבין באיזה מידע אני מדבר, שערותיו יסמרו לחלוטין. לעתים זה הרבה יותר גרוע ממה שתיארנו כרגע, ועל זה נאשם אותו חשוד, ולכן אין לי שום כוונה לאפשר את האירוע הזה. ומה היה המניע שלו? שאלה מצוינת, שאלה מצוינת. וזו בדיוק פה, מה שנקרא, פה קבור הכלב. מה המניע? הרי בסוף אותו אדם יודע מה מותר ומה אסור, כי הוא שירת בעבר כקצין ביחידות מסווגות. הוא יודע מה אסור, הוא יודע שאסור לו לצלם, הוא יודע שאסור לכתוב מיקומים של כל מיני בכירים בחמאס, או מיקומים של חטופים. ולכן אני מנסה להבין את המניע ואין לי שום כוונה להרפות. טוב, חבר הכנסת אלמוג כהן, תודה רבה. תודה שהערכתם אותי, עם ישראל חי וינצח. תודה.